אימונים הולכת להיות קצת שונה. בדרך כלל אני עושה כזה ביום ראשון וביום רביעי. עכשיו אני הולך לעשות, להראות לכם איך אני הולך להתאמן. תוכנית אימונים שמתאימה מתחילים והם מתקדמים. אני הולך לתרגיל ראשון. תראה להם בבקשה, שיפוע 45 מעלות. אוקיי? אנחנו עושים סט אחד חימום של בערך 15 חזרות. אוקיי? נעזרים ברגליים ולהרים. פעם, סט ראשון 15 חזרות. בדרך כלל אני לא סופר, אני הולך עם הרגל שלי בין 15 ל-20 חזרות. אנחנו עושים בערך 2 סטים כאלה, אני לא סופר את החימום, ואחרי זה אנחנו עוברים למשקלים הגדולים יותר, שזה בין 8 ל-12 חזרות. סך הכל העבודה הזאת מתבצעת בהפרשים של דקה עד דקה וחצי מנוחה. כך נחזור אליך. עכשיו אחרי שעשינו 2 סטים חימום, אנחנו עושים 3 סטים של משקל כבד בין 8 ל-12 חזרות. אני לוקח את 100 פאונד, זה מה שיש פה. אנחנו עושים בין 8 ל-12 חזרות. I got it. קדימה. כאלה 3 סטים. סט אחרון הולך להיות בוקסט. תשארו איתנו. חזרתי אליכם. כרגלי, כמו שכולם מכירים אותי, כל מבזקים באמצע האימון. אחד הדברים שאני הכי אוהב. סט הבא, בוקסט. 100 פאונד. כמה חזרות? 6. 6. איזה 80? כמה חזרות? בין 6 ל-8. אוקיי. איזה 55 פאונד, כמה חזרות? 10. אוקיי. יוצאים לדרך. קדימה. עוד אחד. זרוק. עוד 6. מספיק. עוד. כמה חזרות? 10, 5, 6, 7, 8. עוד 9. עוד אחד. זה הכל. זה היה פאקינג קשה. מוסט. אבל אמרנו את זה. No pain, no gain. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לסט התרגיל השני, תרגיל מספר 2. 2. אוקיי, תרגיל הבא, הולך להיות פלייז. תראה להם שיפוע, אותו דבר, 45 מעלות. פלייז זה אומר שאנחנו עושים קירוב אופקי, אוקיי? אנחנו לוקחים משקל של 55 פאונד, שזה 26 קילו, בצורה כזאת. 12 חזרות.
6, 10, 1, זמני מנוחה בין דקה לדקה וחצי. תמיד אנחנו דואגים שהחזה יהיה חזק, מפנימים אותו. תמיד דואגים שהפתנות גם לא יצאו בחוץ. אוקיי? זה התרגיל מספר 2. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה את התרגיל השלישי שלנו, לחיצת חזה בישיבה. אנחנו עושים פה 4 סטים, דקה וחצי מנוחה בין סט לסט. המשקל עכשיו הוא בינוני, הוא ריאלי, זה מחמוד כמוני. אני צריך לעבור מבית החזה, פה ומעלה. 15 חזרות, סט ראשון חימום. אנחנו עולים, אנחנו לוחצים את בית החזה. אוקיי, דקה וחצי מנוחה. אוקיי, חזרנו אליכם בווינגייט. עכשיו, הסט הבא הולך להיות מאוד מאוד קשה. זה סט אחרון, לאחר שעשינו 3 סטים של בין 12 ל-10 חזרות. זה הולך להיות דרופ סט. דרופ סט זה אומר משקל כבד, 6-8 חזרות, מורידים במשקל, עוד 6-8 חזרות, מורידים במשקל, עוד 10 חזרות. זה גורם לפעם. אוקיי. אנחנו מתחילים. זה הולך להיות קשה. Candy from a baby. מיד אנחנו מורידים את המשקל וממשיכים. אין פה מנוחה. מורידים שוב, כל פעם בין 2 ל-3 פלטות וממשיכים את הפעם. 2, מהר, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עכשיו החזה נפוח. עכשיו אנחנו פה בווינגייט, חזרנו לכם שוב. התרגיל הרביעי שלנו להיום, מקבילים. זאת אומרת, 4 כפול כמה שאתה יכול. אני יכול בין 15 ל-20 כל סט, דקה וחצי מנוחה. אוקיי? בואו נתחיל. אחיזה רחבה, בטח הזה חשוב מאוד שהוא יסתר. זה טוב. יש לנו 3 סטים. אוקיי, חזרנו אליכם שוב. זה תרגיל מספר 5. התרגיל האחרון שלנו לבית החזה. זה נקרא פרפר, נכונה. בדרך כלל אני נוהג לגוון בין פרפר לכבלים, פלייס כבלים. ועכשיו אנחנו נעשה פה סט בין 12 ל-15 חזרות. חשוב מאוד לפתוח את בית החזה על מנת שהוא יגדל ולקבץ. שאתם עולים 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. קיבוץ אחרון.
יש לנו שניות, והופ. נעצר לאט. אנחנו הולכים לעשות 4 סטים כאלה, של 12 ו-15 חזרות. נמצא בקרוב. עד יקה. חזרנו אליכם שוב לתרגיל האחרון שלנו, תרגיל רביעי, כמו שאנחנו עושים תמיד, דרופ סט. אוקיי? זה הולך להיות קשה, מפרך, אבל יהודה יעמוד בזה. כי יהודה, למה? הוא זורם. הוא זורם על העולם. לא לצחוק. כמה לעשות? 8. תוריד משקל. פה אנחנו מורידים טיפה במשקל וממשיכים. קדימה, עוד 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. קדימה, תוריד במשקל. עוד 10. 2. יותר לאט. 4. 6. קדימה. עוד. 9. וואו. That's fucking good. מרגישים את כל בית החזה מתפוצץ. אין לנו כוח, אנחנו ממשיכים הלאה. עכשיו אנחנו זה האימון חזה, עושים הליכה במשך 40 דקות אחרי שסיימנו את האימון חזה, וזה על מנת להוריד את אחוזי השומן ולשמור על החיבור. חשוב מאוד לשמור על שיפוע מהירות 6, שיפוע 6, כפי שאתם רואים, אני עכשיו מעלה לי שיפוע בזווית ועושה 40 דקות. זה סוף האימון, בטן לא חייב לעשות, אפשר לעשות 3 פעמים בשבוע. מקווה שאהבתם, נהניתם, ואתם מוזמנים לבקר באתר שלי bodybuilding.co.il ותודה שצפיתם, תודה למאמן שי, תודה לעוז שהיה איתנו וצילם את כל הנעשה ולהתראות, אדיוס אמיקו.